Шами Владимир, как мы на хлопо и хату шли с Колем Шури. Нахон Шури, а на хлопо был йом шени, эшли шаббат. Нахон Шури? אני כאן עכשיו, כי אני עכשיו רואה טלוויזיה שאני לא יודע מה זה הטלוויזיה הזה בכלל אנחנו פה, אני יודע, לעשות סקייטבורד, חברים ליאור לא פה ואנחנו לא חברים, החברים שלי לא פה לא יודע איפה החברים שלי כזה אני עוד מעט הולך לכפסייה כי היום יום שבת אני יודע מה היום אנחנו נתראה בעוד שבוע ואתם תקבלו זה תעשו סקרייב אם אתם עושים סקרייב תעשו אם אתם לא עושים סקרייב אתם תקבלו חולצות כזה כי זה החולצות שלנו שאנחנו לובשים אם אתם רוצים תקבלו את זה ותקנו ביי